האישה הזאת שברה שיאים, ואין לנו ספק שהיא הולכת לשבור עוד הרבה מאוד. חברים, מגיע לה מחיאות כפיים סוערות, קבלו בבקשה את חגית רוקה! למדתם משהו עד עכשיו? מה זה? למדתם משהו היום? אהבתם את מה שלמדתם היום? אתם סומכים עליי? עד ל-IMD! אני חגית רוקה, בת 40 מראשון לציון, אימא ל5 ילדים, ואני למידה. וכשאני אומרת אני למידה, אני רוצה לשתף אתכם לפני מספר שנים, שגיליתי את השיווק הרשתי, הסבירו לי שצריך להיות לך למה חזק ואמיתי, ושיהיה תמיד עליך. אז התחתנתי עם בני רוקח. וחבר'ה, בני זה לא סתם למה. זה למה לא יותר מהר. כאילו שהוא שמע את המצגת פעם ראשונה, ועוז מסביר על 90 יום דירקטור, תסתכל עליו, אני לא מלא יותר מהיום זה. אז עשינו ב80. ואני לא הולכת לשתף אתכם בכל מה שקורה לנו. אני באה לדבר איתכם על דברים אחרים. אתם מכירים את זה שיש מילים? הייתם מתים שאני אשתף אתכם. אתם מכירים את זה שיש מילים שמתחברות עם אסוציאציות, עם מחשבות, נכון? אז יש לי חברה שקוראים לה סיגל. לא רואים טוב לזה. והיא כבר 10 חודשים בוחנת את העסק. למען האמת היא נקראת אצלי בטלפון BK, בונקר קשה. למה? כי היא לא באמת בוחנת את העסק, היא בוחנת את האופציה להגיע למצגת. איזה מדהים זה. היא בערך כל שבועיים מתקשרת אליי, השיחה היא בערך עצמה עם עצמה, לא משתפת פעולה בכלל, והיא תמיד שומעת את אותן שאלות. נכון? היא שואלת, אני אומרת את אותם דברים שאני צריכה להגיד בטלפון, את אוהבת לטייל, את אוהבת אנשים, יש לך ראש פתוח, תשמחי עליהם. אבל השבוע, אתמול קרה דבר מדהים. הייתי בדרום לפני מצגת, 7:30, אני מתארגנת, והטלפון מגיע, הטלפון השבועי, הדו-שבועי, מסיגל. והיא אומרת לי, אהלן, תגידי, מה קורה בפייסבוק? מה יש ביום שלישי? דרך אגב, אני יודעת שהיא תעשה את הסיסטם נהדר, כי היא עושה פולו-אפים קבועים. והתחבורה הזאת מתחילה את השיחה ככה, אז מה יש ביום שלישי? כתוב בפייסבוק משהו מדהים. אמרתי, באמת מדהים, נו, זה מה שסיפרתי לך, זה העסק. והיא אומרת לי, אז תסבירי לי, נו, עוד פעם. תבינו, זה פעם 8,000, אבל אני חייבת להסביר לה עוד פעם, נכון? אז הסברתי לה, סיגל, את אוהבת לטייל, נכון? כן, כן. ואת אוהבת אנשים, נכון? כן, כן. ויש לך ראש פתוח? ואז הייתה שתיקה על הקו, והיא אומרת לי, מתכוונת לסקס? חבר'ה, זה אסוציאציה שקפצה לה. דרך אגב, היום היא באה, היא אורחת, היא התקשרה להגיד לי שהחליטה להגיע. אז אל תגלו לה שצחקנו קצת קודם על ההחלטה המטורפת של 10 חודשים לא להצטרף, היא יכלה להיות דברים 500 איש. כל אחד בתזמון שלו. אף אחד לא יגלה. אנחנו לא אנשים שמספרים. בואו נחליט. עכשיו, תדעו לכם ככה, יש דברים, מילים שמתקשרות. תראו לכם את יעקב גוטמן נותן עדות, כל מה שהחברה רוצה זה לפנק, לפנק, לפנק. זה הולך בלי התנאה? אין מצב, אף אחד לא יצחק שם. לפנק, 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 כולם מכירים את התנועה, נכון? וככה עובד.
ומה לעשות? יש מילה שנקראת תכלס. מישהו מכיר את המילה הזאת? סלנג של החבר'ה, תכלס. אז תראו לכם בסוף מצגת שאתם יושבים ואתם אומרים לבן אדם, תכלס, אתה הולך לעשות איתי את העסק הזה? תכלס לא בא לי לשמוע אותו יותר. כי רמת האנרגיה הייתה תכלס 0. אבל תכלס זה לא מילה שהולכת עם אסוציאציה, זה מילה שהולכת עם תנועה. עכשיו שימו לב, אני לא מבקשת כישרון מיוחד. יד, ועוד גב יד, ואנחנו עושים פפה, אוקיי? עכשיו המילה תכלס הולכת ככה. תכלס, בואו נתאמן. תכלס, תצעקו את המילה. מעולה, ועוד פעם. כשאני יושבת עם מישהו בסגירה, ואני צריכה לשאול אותו, ואני מסמנת לכם את המילה ואתם תגידו, אוקיי? כשאני יושבת עם מישהו בסגירה ואני אומרת לא, אתה בא לעשות איתי את העסק, נכון? ואם אני רואה בן אדם במצגת כזה נפול, ואין לי אורח היום, אני באה ואני אומרת לא, הזמנת אורחים? נכון? כולם חושבים שהם מגיעים לבד. הם לא מגיעים אם אין הזמנה טלפונית, נכון? וכשאני פוגשת מישהו שאומר לי, יש לי מלא, לא הולך לי העסק הזה, לא הולך לי. יש לי מלא אנשים, בטלפון ובכיס ובגרביים ובזה, מה אני אומרת לו? תכלס, יש רשימה שמית? למדנו היום, נכון? אין שלופים כאלה בעסק הזה. זה לא עסק בכאילו. אם ילך, ילך, ואם לא ילך, לא ילך, והכל טוב. לא ילך, לא הרווחתם. התכלס שאני באה ללמד אתכם, הוא תכלס מסוג מסוים. למעשה, זה תוכנית כיצד לייצר סייקלים. מי שבא לו? אז בואו נראה. הצטרפנו לעסק הזה כי רצינו לעשות הצלחה. מה רציתם לעשות? הצלחה. ולמדנו מבני שזה בא מהשורש צלח. מה לעשות שהשורש הזה גם מתהפך עם המילה לחץ? חשבתם על זה? כשאני נותנת הדרכה לפני מצגת, אני אומרת לכולם, חבר'ה, תחילת מצגת, שפת גוף מדברת, הרבה יותר מהמילים. תחשבו, אתם יושבים ליד האורח, תשבו רגועים, וכל הזמן במיינדסט לדבר. מלחץ להצלחה, מלחץ להצלחה. תהפכו את האותיות, תקבלו את ההצלחה. עד פה זה ברור? רדומים לגמרי. עד פה זה ברור? הלאה, ממשיכים. תחשבו רגע, אם הייתם עובדים או עבדים, זה אותו שורש. דרך אגב, זה לא כל כך חשוב. הייתם מגישים לאחד מהבוס שלכם תוכנית עבודה, הייתם מגיעים בזמן, משתדלים לייצר תוצאות, מדייקים לפגישות. מה קורה לי? מתלבשים בקפידה ויודעים את כל החומר הנדרש. זה העסק שלנו, מה שאני אראה לכם כרגע. הוא לא מוגבל בזמן. זה לא 9-5. והוא לא מתקיים רק